שהיא כנפתו נוסעים לדיון בוקר לחוף פולג. סידרתי את האוטו, סידרתי את כל הדברים בקרטון. האוטו חבל על הזמן, שומעים מוזיקה, בן שלי ידי, מה צריך יותר? רק אישה טובה, והיא מחכה לי, היא מחכה לי, קוראים לה ויקטוריה, היא ממוצא מצרי, ותרומה לקהילה זה כל מה שהיא יודעת. היא מלאך, יש לה 5 ילדים ואחד עם תסמונת דאון, ואני התחברתי אליה, ומחר אני נפגש איתה לסעודה רומנטית במסעדת דגים, ויהיה פרח על השולחן. מה צריך יותר מזה? המוזיקה אומרת משהו, לא? ויקטוריה, אני אוהב אותך, ואני אוהב גם את ילדייך. 2 כבר לא בבית, עם 3 אני בטח אסתדר. אז אני עובר לצפון בקרוב.